כשהמדינאים לא ממלאים את תפקידם, הציבור לוקח את המושכות לידיו. בסוף השבוע התכנסו משלחת ישראלית ומשלחת פלסטינית של אזרחים מן השורה לנהל מסע ומתן על סיום הסכסוך. אנחנו מבקשים מכל קבוצה, ישראלים ופלסטינים, לבוא עם ארבע נושאים שהם הכי חשובים להם כדי לגמור את הסכסוך. לא כל אנשים רוצים את האמת, אבל את האמת, יש עם פלסטיני, רוצה להחליט את העתיד שלו, במדינה שלו, בדרך שלו. בטווח הבינוני, מה שצריך לעשות זה ליצור שתי מדינות לשני העמים, שאנחנו על האופק מסתכלים על האפשרות של מדינה פדרטיבית, דו-לאומית, איך שלא קוראים לה. If I stand by you if something happened, if there was a Palestinian attack and I stand by you and I say no, then you stand by me and say no if there was an Israeli attack, this is the beginning, this is the step of the 1,000 miles. המפגשים מאורגנים על ידי מחשבות של שלום, ארגון שמטרתו ליצור את התנאים החברתיים לשלום בין ישראלים לפלסטינים על ידי שיתוף הציבור בתהליך. הארגון יזם עד כה 17 מפגשי מסע ומתן בעולם, כולל בישראל ובגדה. המטרה שלנו זה ליצור קונגרס ציבורי למסע ומתן, שנציגי ציבור ישראלים יפגשו נציגי ציבור פלסטינים לקונגרס גדול בעל כוח פוליטי כדי לנהל מסע ומתן לשלום. תפקידו של הקונגרס זה לדחוף את ההנהגות להגיע להסכמים ולהכניס את הציבור לסדר חברתי חדש. אנחנו הולכים לשוחח קודם כל על שלבים בוני אמון, ואז אחר כך להגיע להסכם, לדבר על חינוך, פוליטיקה, ביטחון, כל הרבדים שמשפיעים עלינו בחיי היום-יום. במהלך המסע ומתן הגיעו הצדדים להסכמות שונות, ולפי דבריו של דוקטור ספיר הנדלמן, זה כבר עניין של שגרה. הדיונים היו קשים ומסובכים. זה לא פשוט. הדבר המפתיע הוא שתמיד הגיעו להסכמי שלום. הם הגיעו בהתחלה להסכם על השעיית המאבק האלים, ואחרי זה הסכם שלום כולל, שכולל גבולות, מתנחלים, ירושלים. לא תמיד זה הסכמים אלים, אבל ברוב המקרים זה הסכמים אלים. ואני חושב שזה מראה דבר אחד, פשוט הציבור רוצה לראות, לגמור את זה. ואתה יכול לראות שהרבה פעמים דווקא אנשי ימין מובילים להסכמים לפשרות בירושלים וגבולות. אני חושב שזה זה בד בבד עם הסקרים. הסקרים מראים ששני הציבורים רוצים לגמור את זה, ובטוחים שאין פרטנר לשלום בצד השני. לגבי שחרור אסירים, אני אישית בעד שחרור הדרגתי של האסירים עם הזמן. הכוונה היא לשחרר את כל האסירים עד סוף המסע ומתן. זה בסדר? זה בסדר. חלק ראשון אחרי העשרים, להפסיק את הבניין בנחליות ולברק את המחסומים. יש מי שבצד השני אתה יכול לסלוח עליו, ומפה אתה חייב להתגבר על הבחד שלך. וזה לא בעד שלי, כבר. זה בעד שלך.